הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור למתחילים, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בפרשת וירא, עמודים עין ג', עין ד' ועין ה'. מאמר, והשם המטיר על סדום. המאמר הזה בא לתת לנו מבט כללי על תפיסת הדין בעולם. ועוד לנו רואים שבא דין לעולם, אבל כתוב והשם המטיר. והשם זה שם הוויה, זה שם של רחמים. אז היחס הזה בין תפיסת הדין לתפיסת הרחמים הוא יחס שהזוהר מבקש ללמד אותנו את ההתייחסות הנכונה אליו. ואומר לנו הזוהר הקדוש שהדין הזה שאנחנו חווים הוא בא לא רק במסגרת רחמים, אלא הוא לא יכול לבוא לעולם אם הוא לא מקבל רשות מהרחמים. מי נותן רשות בעולם? מי נותן רשות? תמיד הכלל נותן רשות לפרט. הפרט לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. והמלכות שהיא בית דין של מטה. הבית דין הזה של מטה חייב לקבל רשות מהכלל. מי הוא הכלל? הרחמים זה הכלל. והמלכות היא, הדין היא הפרט. לכן צריך לייצר מלמעלה את המקום הזה של צד הנקבה שנקרא דין. הצורה הזאת שמייצרים את הדין היא נקראת פיוסה. או נטילת רשות. או שורוק זה נקרא בחוכמה. או מבחינה נפשית, יצירת השתוקקות בנקבה, לפייס אותה טרם באים אליה. שאסור בכפייה. למה? כי אין כפייה ברוחניות. מה קורה שהדין כן בא בכפייה? אז יש צרות? זה מורגש כצרות. אבל אומר לנו שאם החוק הוא כזה, שמלמעלה יש רשות ואין דבר כזה שיהיה דין בלי רשות, אז זה רק מראה לנו שלנו יש הסתרה שיש רשות, ולכן בגלל שיש לנו הסתרה בהשגחה, אז אנחנו רואים את זה כדין, כדין קשה. ועל זה רוצה לפרש לנו הזוהר ולתת לנו דוגמה. אומר, שראינה את עניין של סדום. ומה קרה בסדום? בסדום אנחנו רואים שהבורא יתברך הוא זה שפעל בסדום. מאיפה אנחנו לומדים את זה? כתוב, השם ימכיר על סדום. השם זה שם של רחמים. אז אם הוא ימכיר על סדום, אז בואו נחפש את הרחמים, אומר לנו הזוהר. הרי לא יכול להיות שהיה דין בלי שיינתן רשות. אם ניתן רשות מלמעלה, איפה הביטוי שהדין היה שליח של הרחמים? והתשובה, במלך המשיח. איפה מלך המשיח? אומר, הרי מילות יצאו בית אומות, עמון ומואב, וממואב יצא רות, ומרות יצא מלך המשיח, יצא דוד המלך. והנה אנחנו רואים שאומר, אוקיר אנוש מפז. איך אני יכול להוקיר אנוש מפז? הוא אומר, יש שבי דרכים. יש את צד הקיום וצד השכלול. צד הקיום זה אברהם אבינו. צד השכלול זה מלך המשיח. הנה אנחנו רואים שהחסד הזה פועל גם בקיום וגם בשכלול. דיינו, בכל מקום שרואים דין בעולם, הדין לא בא סתם, אבל כל אחד, כל ילד יהודי, אפילו גויים, מדברים ככה. שאומרים, זה בא מלמעלה. לא מרגישים ככה. אבל מאמינים ככה, שהכל לטובה. שבסופו של דבר יהיה טוב. וזו האמונה הנכונה, זה הבסיס של האמונה הזאת. אבל הרי, לא באנו פה להיות אנשים ממלמלי שפתיים. לא באנו לדובב רק מבחינה חיצונית, אלא אנחנו רוצים להבין איך זה נועד לעבודת השם.
איך נועד החוק הזה לעבודת השם? והתשובה, כאשר אתה רוצה לפייס, אז אתה חייב השתוקקות. ואם יש השתוקקות, תבנה אותה בצורה אמונית. איך בונים אותה בצורה אמונית? לומדים תורה בלילה. התורה נותנת את הצד האמוני להשתוקקות. לא אומרים לך שלא תהיה השתוקקות. חייבת להיות השתוקקות, כי השליח של הרחמים. כמו שהבריאה כולה יצאה מהבורא כדי להטיב לנברא, והבריאה עושה בעיות. למה היא עושה בעיות? כי היא לא מקבלת את האור בהטבה. אז אומר, הבריאה עושה בעיות? יש דרך. נכון, היא כולה יצר הרע. אבל בראתי תורה תבלין. והתבלין, הוא אומר לייצר בהשתוקקות אמונה, ואז השתוקקות אמונית מייצרת זיווג של הולדת מלך המשיח. או לפחות קיום, כמו אברהם אבינו. ואז אנחנו רואים שזה דבר עצום, שההשתוקקות היא דווקא טובה, שהדין הוא טוב. אם אני יכול להיות מודע לכך שהוא בא מרחמים, ולפעול באופן הזה. ובזה יש שני צדדים. צד אחד, שהדין יכול לגרום לכך שבתי המקדש, דהיינו, הלב האוהב של האדם, נחרב. אבל הוא גם יכול להוליד את מלך המשיח. ויש לנו בחירה. האם אנחנו מוכנים לעשות את העבודה כדי להוליד מאיתנו את מלך המשיח, דהיינו גדלות ההשגה, שכל הגויים וכל אומות העולם משתחווים אליו. דהיינו כל הרצונות של האדם, אפילו הרצונות החיצוניים, משתחווים למלך המשיח, דהיינו לאותה גדלות ההשגה שמתקיימת לאדם, אם הוא מסתכל על הדין בהשגחה כזאת, או באמונה שתגיע להשגחה גלויה, שהדין הזה בא מרחמים, שהדין וההשתוקקות העצמית היא השלכה, היא איזושהי שליחות של הרחמים העליונים, ואם זה שליחות של הרחמים העליונים, ודאי שצריך פה שהפיוס יהיה פיוס אמוני, ואם הפיוס דהיינו ההשתוקקות שיש לצד הנקבה שבאנו ללב, הוא השתוקקות אמונית, אז זה יבוא לזיווג אמיתי וזה יבוא לאהבה, ואם לא, זה חד ושלום, יכול לבוא אחרת. לכן אומר, תדע לך, זה פועל גם בנפש האדם. נפש האדם, כאשר נפטרת מן העולם, הולכת לגיהנום. בגיהנום יש בית דינים. יש בית סוגי גיהנום. גיהנום של שלג וגיהנום של אש. והגיהנום הזה, הוא בא להכין, זה דין הגיהנום. אבל גם הגיהנום זה שליחות. זה שליחות של הרחמים העליונים. של גן עדן העליון, כי זה בא להכין את הנשמה, ש12 חודשים, שזה צד נקבה 12, שזה מקום הפיוס, מקום הרשות, מקום ההשתוקקות העצמית, מצד הזמן, זה מתקן את הנשמה שעלתה למעלה, ומזכך אותה, מתאר אותה, כי בלי טהרה אפשר לבוא לקדושה, ואז הוא מתאר אותה ביסורים, כדי לבוא למקום של הקדושה בגן עדן. מראה לנו עוד דוגמה, שהדין שבא, הוא בא ממקור של רחמים, כדי לתת לאדם את ההטבה העליונה. אם כך, אז מה אנחנו דואגים מהדינים? קדוש ברוך הוא עשה מנגנון מיוחד, שיכאב לנו בדין. שלא נרצה את זה שזה יבוא בדין, בהשתוקקות שהיא לא אמונית. ואמר, בראתי לך תורה תבלין, יש דרך תורה, שתיתן תבלין לאותה השתוקקות, לאותו דין. דין הוא לא דבר רע, דין יכול להיות דבר מצוין, כי הוא הרי שליח של ההוויה. רק השאלה אם אני אתנהג איתו בצורה אמונית או לא, לא באמונה סתומה. שגיד, לא, אני מאמין שזה לטוב, לא כך. אלא שהשתוקקות עצמה תהיה מתוך אמון בהשם ורצון להתקרבות להשם. האם אני יכול להשתמש בהשתוקקות שלי כדי לייצר קשר עם השם? אם אני אגיע לתודעה תורנית, אמונית, אני אוכל. אם לא, אני לא אוכל. ולכן, ואמונתך בלילות, שבלילות אנחנו לומדים, לא זה זמן ההסתרה, זמן הדין, זמן השליח של השם, לומדים תורה אמונית מעבר לעולם הזה, כדי להפיס את דעתנו השגויה, ולתת לה פיוס של דרך אמונית על ההשתוקקות, כדי שנוכל בעזרת השם, עם אותה השתוקקות אמונית, להגיע לאהבה. עד כאן היום, תודה רבה.